קשה להיפרד מדבר כזה. אבל זה הכדורגל, באמת. אחד הרגעים המרגשים. שלוש שנים נהדרות עם הקהל העצום הזה. כיף לסיים ככה, מצד אחד זה עצום, מצד שני זה כיף גדול. איך הם אוהבים אותך? זמן. האליפות שהיו לנו. האליפות הזאת היא מתוקה, היא למען כל האוהדים מהארגונים שהולכים אחריהם באש ובמים, מגיע להם האליפות הזאת. בהמשך הדרך, אנחנו לא אומרים לך שלום, אנחנו אומרים לך להתראות. עוד פעם את הדבר הזה שנקרא שחקן העונה, מלך שערים, כבר שגרה. לא שגרה. כל פעם אני מתרגש ומעריך את זה מאוד. נהיה לי איזה אובססיה לשמור על זה. אני מקווה שאני אצליח גם שנה הבאה. אליפות שלישית עם ליגת האלופות, עם קבוצה היסטורית בבית שלה שניצחה הכי הרבה משחקים, עם הנקודות, עם הכי הרבה נקודות. זה רגע בין המאושרים בחיים שלי. אתה יודע, אתה רואה את הקהל המטורף הזה, אין כיף כזה, תראה, אף אחד לא רוצה ללכת הביתה, וזה חוויה לכל החיים, לכל החיים. בסך הכל 30,000 נשארו ביציעים, זה לא רציני. לא הרבה, לא הרבה, רק 30,000. ועוד אני מאמין שבחוץ הם גם רוצים להיכנס. You know, this crowd is number one. I love them.